שלום לכולם, אנחנו פותרים עכשיו את המבחן של מועד חורף 2019 של המרכז הארצי. אנחנו עושים כרגע את הפרק הראשון, את שאלה 17. אומרים לנו, במשפט הוליווד אוהבת במאים צעירים, נעשה שימוש במטונימיה. הוליווד, מקום השווה של תעשיית הקולנוע האמריקאית, מסמלת את נשי התעשייה עצמם. אז מסבירים לנו בעצם על איזשהו מושג, מטונימיה, ולא מסבירים לנו בדיוק מה אומר, אבל מדגימים לנו את השימוש בו. על פי המשתמע מהאמור לעיל, זאת אומרת, על פי המשתמע מהדוגמה שניתן לנו כאן, שאלות לנו באיזה מהמשפטים הבאים נעשה גם כן שימוש מטונימיה. אז אחרי שאנחנו נבין בדיוק מה זה מטונימיה, אנחנו צריכים לראות איזה מהתשובות היא דוגמה לזה גם. מה זה מטונימיה על פי הדוגמה שקיבלנו? במקום להגיד שאנשי התעשייה בהוליווד אוהבים במאים צעירים, התייחסו לאנשי התעשייה כאילו הם עצמם זה העיר הוליווד. אז למרות שעיר, כמובן, אין לה רגשות והיא לא אוהבת שום דבר, בעצם במקום להגיד האנשים שעובדים או גרים בעיר הזאת, אמרו פשוט העיר, כאשר הכוונה זה לאנשי התעשייה ששייכים לה. אז מתונים איזה מצב שבו אנחנו מתייחסים למקום באיזושהי צורה של האנשה, בעצם פשוט בגלל שבמקום לדבר על הדבר המדויק שאנחנו מדברים עליו, אנחנו מדברים על משהו, איזשהו סמל שמייצג אותו. אז במקום לדבר על אנשי התעשייה, דיברנו על הוליווד שמייצגת את אנשי התעשייה. אנחנו נחפש אם כן בתשובות שלנו, מקרה שבו שוב מדברים על עיר לא ממש לא ממש בתור עיר, אלא בתור סמל לאנשים שגרים בתוכה. וספציפית אנחנו מחפשים משפט שבו אחרת המשפט לא הגיוני. בואו נעבור אופציה. תשובה מספר אחת, מדריד שלחה סיוע הומניטרי לתושבי אנגולה. האם מדריד הכוונה כאן באמת פיזית לעיר מדריד, או שהכוונה כאן לאנשים של מדריד? ובכן, האמת שהמשפט הזה לא הגיוני אם מדובר על העיר עצמה. העיר היא מקום, הוא לא עושה פעולה של לשלוח שום דבר, אין לו את התכנון ומחשבה לעשות את זה, אז כאן כנראה הכוונה בעצם לאנשים שמנהלים את מדריד. ולכן התשובה הזאת היא בהחלט מתאימה. לצורך הוידוא וגם לצורך הלימוד, אנחנו נראה להם התשובות האחרות נפסלות. אז למשל, בתשובה 2, תל אביב נחשבת לניו יורק של המזרח התיכון. זה משפט שבו תל אביב נחשבת ממש לעיר. אנחנו לא מדברים על האנשים של תל אביב, המשפט הזה הגיוני גם אנחנו תופסים את תל אביב בתור העיר עצמה. מחשבים את העיר עצמה של תל אביב לניו יורק של המזרח התיכון, וזה בסדר גמור להפנין זה ככה. אז מאחר והמשפט הזה הגיוני, גם אם תל אביב היא באמת העיר ולא תושבי העיר, למעשה היא גנירה ככה, אז התשובה הזאת נפסלת. באותו אופן המשפט, באר שבע היא בירת הנגב, מתייחס באמת לבאר שבע כעיר, ולא לאנשי באר שבע. אנחנו לא אומרים שאנשי באר שבע הם בירת הנגב, אלא העיר עצמה, ולכן התשובה הזאת נפסלת. גם תשובה 4, לונדון עוברת שינוי גדול בשנים האחרונות, אין לנו סיבה להסיק שהכוונה לאנשי לונדון. מדובר על העיר עצמה, אולי בהתנהלות שלה, אולי במבנה שלה, לא משנה מה, ללא ספק מדובר בעיר עצמה ולא באנשים שגרים בתוכה, ולכן גם תשובה 4 לא מתאימה. אז המקרה היחיד שראינו פה, שבו במקום להתייחס לתושבים של העיר, התייחסו לעיר עצמה, אבל בעצם הכוונה לתושבים, זאת תשובה מספר 1, ולכן אותה אנחנו מסמנים.